שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בשידורי RSS, שידורי עדכוני RSS בבלוגים. אני עובר לפעילות בלוג, הבלוג שלי. שימו לב, זהו בלוג אישי משותף, או באנגלית OU בלוג. באופן אוטומטי ניתן לקבל הזנות RSS, שידורי RSS, על עדכונים אשר מתבצעים בבלוג, על פרסומים חדשים או הערות לפרסומים. קיימות שתי שיטות של שידורי RSS, הראשונה והוותיקה, המקובלת והשכיחה ביותר היא RSS, החדשה והעדכנית היא אטום. אני בוחר לעבוד עם RSS, ניתן לקבל הזנות על ידיעות, פרסומים חדשים בבלוג, או על הערות בלבד לפרסומים שלי. אם אני ובעליו של הבלוג, עדיף לי להשתמש בהערות בלבד, כיוון שאת הפרסומים עצמם אני מזין ואין לי צורך לקבל על כך דיווחים, רק על הערות ותגובות שמשתמשים בקורס השאירו לפרסומים שכתבתי. אני מקליק על RSS. שימו לב, זהו הקישור אשר ניתן להעתיק אותו לתוכנת ה-RSS שלכם. תוכנת RSS היא תוכנה דומה לתוכנת דואר. היא מקבלת שידורים בצורה פסיבית מעדכונים שקורים במקומות שונים באינטרנט, אתרי חדשות, ובמקרה שלנו הבלוג האישי. אני באופן אישי מעדיף לעבוד עם שירות גוגל רידר, אשר מאפשר לי לקרוא הזנות RSS בלי צורך בתוכנה מיוחדת. שימו לב, הפרסום הראשון אשר הופיע בבלוג מופיע כבר בתוכנה עצמה. כעת, כל פרסום חדש שיופיע יצטרף לערוץ הפרסומים השייך לבלוג זה. אני חוזר לקורס. כך למעשה ניתן לקבל הזנות RSS מתוך הבלוג האישי. בברכה ובהצלחה לכולם.